יודסקי ברג, האצטדיון הביתי של מאריבור, אלופת סלובניה. מכבי תל אביב, אחרי שבעונה שעברה נעצרה בשלב הזה של הסיבוב המוקדם השלישי של הצ'מפיונס ליג, רוצה הפעם לעבור, אבל כפי שאמרנו, כפי שאומרים כולם, זה הולך להיות מאוד מאוד קשה, בעיקר בעונה האחרונה, אבל אנחנו זוכרים אותו בתקופה בהפועל תל אביב, היה שחקן חשוב מאוד, כי השאר ניצחון בגמר הגביע נגד מכבי חיפה. בינתיים טל בן חיים לעבר הכדור הזה לא מצליח להגיע אליו, ואולי כן! בסופו של דבר הצליח לשמור את הכדור במגרש של רן זהבי עם הנגיחה הזאת. קטן וזריז, והנה עכשיו ברשיט הולך על בעיטה מרחוק. ברשיט! עדיפה טובה של חואן פבלו. ויש כאן מזל גדול, ויש כאן יותר ממזל גם את קרלוס גרסיה שפעל בצורה נפלאה כדי לחלץ, אבל הם לוחצים! ועוד כדור שכמעט וחודר, זה ניקו פיליפוביץ' הקשר האחורי. שחקן מכבי תל אביב לשעבר היה שם, אבל רגע, הנה איגבור! איזה מצב מצוין! נוסה איגבור כועס על עצמו, לא התלבש לו הכדור על הרגל, איזה יופי של מהלך! איזה שחקן גדול, רן זהבי, איזה שחקן רדי, גדול, גם תנועה, גם זהבי לאחור! זה יהיה זהבי. והכדור הולך לידיים של אנדנוביץ'. ואיתו, עם הבעיטה הזאת מגיעה גם שריקת הסיום של המחצית הראשונה של מקום. קצת זול מדי, מקום טוב מדי. ברשיט מסובב, נגיחה אחת, והצלה ענקית של חואן פבלו שמונע כאן שער עצמי מייני. חואן פבלו עם אינסטינקט יוצא מן הכלל. ייני, לא שהוא התכוון, אבל אתה יודע מה, תזכרו את ההצלה, אבל הפאול של רדי זה מקום רע, מיותר. ועכשיו זהו אברהימי, אותה תנועה בכל פעם, שוב אברהימי, עושה סיבוב, ועכשיו תבוא בעיטה מרחוק, וחואן פבלו עוצר את הפצצה הזאת של אמיר דרלישני. תשמע, זה מהלך חכם של דרלישני, הוא ניצל את החילופים במרכז הסדר, הוא ידע שמכבי עוד לא ערוכה, ברח שם בין כל הקשרים, והיה לבד לגמרי. ועכשיו בן בסט, כדור טוב לבן חיים, הנה מתפרצת של מכבי תל אביב, בן חיים צריך לדייק, בן בסט! אוי, זה היה קרוב, שולר! מרקו שולר מונע כאן. יהיו כל כך מעטים, אז היציע ריק לחלוטין. זהבי בינתיים עם כדור, קרן! זה נהדר, על ידי אנדנוביץ'. ושימו לב, סינתיהו סלליך הישראלי של מאריבור נכנס עכשיו ל-12 דקות האחרונות, מחליף את הג'ים אברהימי המקדוני. רן זהבי מסובב, אתה יודע מה? עכשיו זה היה נכנס. כן, יפה. פעם שנייה שרן זהבי מנסה להבקיע מנקודת הקרן, פעם שנייה שיסמין אנדנוביץ' מוכן לזה ועודף את הכדור. הפעם הקודמת הכדור לדעתנו הלך החוצה, הפעם זה הולך לגמרי פנימה. אתה לא קובע לשחק. בינתיים סלליך מקבל את הכדור, 4 בהתקפה הזאת של מאריבור. סלליך הולך על בעיטה וכמעט כובש. חואן פבלו מונע מסינתיהו סלליך לעשות כאן דבר שאני לא זוכר אם קרה ששחקן ישראלי כבש נגד קבוצה ישראלית באירופה. כדור הולך שמאלה, סטויאנוביץ', הנה הגבהה וזה נכנס! לא עבר את הקו, הכדור התגלגל שם, עבר אבל לא היקפו, עוד כדור לרחבה, עוד נגיחה, עכשיו במפגש! דקה 94, בשנייה האחרונה! אמרנו שאסור למכבי לספוג עכשיו, איזו טעות שהזמינה את הלחץ הזה, ודמיאן בוער נוגח בדקה 94 פנימה. עוד לפני כן הכדור התגלגל על הקו, עבר לפחות בחלקו אבל לא במלוא היקפו, ומכבי לא עשה את ההגנה כמו שצריך. מאריבור 1, מכבי תל אביב 0.